יבושו ויבעלו עדי עד ויחפרו ויובדו וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך העליון על כל הארץ. המקום הזה מבטא בצורה טרגית, אבל בצורה כל כך חדה, את השינוי בגורל היהודי. פה במקום הזה הושלחו לים אלפי יהודים, כולל ילדים, ואני הבאתי אבן מהר הרצל, שנולד בעיר הזאת, והביא את תקומת ישראל. והאבן הזאת מהר הרצל במדינת ישראל, לזכר הקורבנות כאן, מסמלת את תקומת ישראל ואת המחויבות המוחלטת שלנו שהאסון הזה לעולם לא יתרחש עלינו יותר. זו המשמעות האמיתית והעמוקה ביותר של מדינת ישראל. ואני גאה ונרגש לעמוד במקום הזה ולומר את הדברים מתוך שכנוע פנימי עמוק שמייצג את כולנו, כולכם, אזרחי מדינת ישראל ובני העם היהודי.